למד ג' בעומר, ל"ג בעומר, כתבה ריקי זקן. חמישים ימים לעומר, נספורה, עד חג מתן תורה, ל"ג בעומר, הוא היום ה-33 לספירה. למד ועוד גימל, הם לג, יום למד גימל הוא יום של חג. המספר של למד הוא 30, המספר של גימל הוא 3. למד ועוד גימל, 30 ועוד 3. לחשב, כל אחד יוכל. התוצאה היא 33. זה קל. למד ועוד גימל, הם לג. לג בעומר. הוא יום של חג.